מה שאנחנו מדבר עליו, קאפ תיאורים, זה למעשה מעין חוק שהוא לא הוכח, אין הוכחה ריגורוזית לחוק הזה, שנקבע על ידי בחור בשם ברואר ב-2002, מבוסס על עבודות מבערך 98. על פניו הוא נשמע חוק מאוד מאוד יבש ולא מאוד מעניין, כמו רוב החוקים במדעי המחשב, אבל המשמעות שלו והתייחסות אליו היא כאחד הדברים המהותיים ביותר בתעשייה שלנו. יש כאלה שמשווים אותו לדורס, למה שהדורס עשו למוזיקה, ברמה כזאת. כי בעצם החוק הזה בא ואומר, אנחנו צריכים לחשוב אחרת על כל מערכת מחשב שיש בה יותר מקופסה אחת, פיזית. אז מה בעצם החוק הזה בא לומר? התיאורים. או, איזה מגניב שצריכנו לקבל כאן קשקוש. מעניין מאוד. מה שהעקרון הזה אומר, אם נסתכל שלושה גרנטיז שאנחנו מצפים לקבל אותם ממערכת מחשב, consistency, שהמערכת מחשב מסכימה עם עצמה, availability, זאת שהיא תענה לנו בכלל, ופרטישן טולרנס, שתוכל להתמודד עם בעיות ותקלות, אז מה שהקורון הזה בא ואומר, אי אפשר לקבל את שלושתם ביחד. צריך לוותר על אחד משלושת הדברים האלה. משמעות של זה בעולם האמיתי, לאינטרנט סקייל קמפני, אנחנו נצטרך לוותר על קונסיסטנטיות, אם אנחנו רוצים להיות אבלבל. אם רוצים לתת שירות ללקוחות שלנו, שהוא זמין בצורה סבירה, אנחנו נוותר על קונסיסטנטיות. זה המשמעות בעצם בעולם האמיתי, בתמצית. אז בואו קצת נתחיל לראות איך הדבר הזה מתנהג. מה זה בעצם המונחים האלה? מה זה אומר הקונסיסטנטיות והאבלביליות והפרטישן טולרנס, ואם זה בכלל אמיתי הדברים האלה? ולמה, אם זה באמת אכפת לנו שזה איזושהי בעיה תיאורטית שבטכנולוגיה שלנו, אחרי כבר 50, כמעט 40 שנה של מדעי המחשב וכל האינטרנט, אולי כבר פתרנו את הבעיות האלה, זה כבר לא רלוונטי. אז נזכה לדוגמה הכי פשוטה, חנות ספרים. אם אנחנו רוצים לקחת איזשהו ספר, ובא מישהו, זאת צריך העניין, ניקח את טל, נכנס לחנות, מוסיף ספר לשופינג קארט, והלך מסתכל עוד כמה ספרים. אתה מגיע בן אדם אחר, מכניס את אותו ספר לשופינג קארט וקונה את הספר. אם יש רק ספר אחד כזה באינבנטורי, במלאי, מה אנחנו מצפים שיקרה כשטל יבוא לעשות צ'ק אאוט? האם הוא יוכל לקנות את הספר או לא יוכל לקנות את הספר? אז מה, זאת שאלה. אז בוא נסתכל על מה זה קונסיסטנטיות. מערכת מחשב קונסיסטנטית היא מערכת מחשב שבה טל לא יוכל לקנות את הספר. ויש רק ספר אמיתי אחד, רק ספר פיזי אחד במלאי, רק בן אדם אחד יקבל אותו. מערכת מחשב קונסיסטנטית תעשה איזה רפלקשן לקונסטרנט הזה, ולא תאפשר לשני אנשים לקנות את אותו ספר בו זמנית, או בזמנים דומים. מה יקרה אם טעינו, ומערכת לא קונסיסטנטית ושני אנשים קנו את הספר? יהיה לנו כאן אימפקט כלכלי מסוים, אנחנו נוכל לתת לטל איזה שהם כמה קופונים והוא יהיה מרוצה. אבל אם אני אמזון, וזה קורה לי הרבה פעמים, יהיה לזה כבר משמעות כספית לא קטנה. אז קונסיסטנטיות זה יכול להיות דבר בעייתי. תחשבו על דבר אחר, אם ניקח דוגמה אחרת שקונסיסטנטיות שיכולה להיות יותר כואבת, אם עכשיו אני מרים טלפון לסטוק ברוקר שלי ואומר לו, תקשיב, תמכור את האופציות של מייקרוסופט ב-50 מיליון דולר, אין לי דבר כזה, והוא לא מוכר, ואחרי זה מולכות, אני לא יכול להגיב על וויקס. והוא לא מוכר, זה יכול להיות קצת לא נעים. היה לרב משפט על זה בארץ, לא לפני, על 100 מיליון דולר לפני, על 100 מיליון שקל לפני 3 שנים, על דבר כזה. חשוב להזכיר שאומרים בקאפ תיאורים, המונח קונסיסטנטיות שונה מהמונח קונסיסטנטיות שמדברים עליו ב-ACID. הוא יותר דומה לאטומיסי של ACID. ACID מכירים? שלא יודע מה זה ACID? טוב, אני אסביר רק בקצרה. ACID זה הגרנטיז שמדברים עליהם בעולם הדאטאבייסים הקלאסיים, שזה בעצם מה שמוכרים כדאטאבייסים ה-SQLים. מה שמבטיח לנו דאטה גם כן דורבל, קונסיסטנט, אטומיק, ודורבל. ואיסולטד, סליחה. אבל שמה, כשאומרים קונסיסטנטיות בייסית בדאטאבייס רגיל, או דאטאבייסים הקלאסיים,
מדברים על קונסיסטנטיות של כל הדאטאבייס. כל הסטייט של כל הדאטאבייס כמכלול. קאפ תיאורי מדבר על קונסיסטנטיות של דאטה אייטם. זאת לא מדברים כאן על קונסיסטנטיות של כל אמזון, אלא מדברים על קונסיסטנטיות של פריט אחד, ספר אחד, או שהוא קיים או לא קיים. וזה הבדל מאוד מהותי, אנחנו נראה בהמשך למה זה גם כן, כן עוזר לנו. זה בעצם יותר, במובן מסוים, זה יותר דומה לאטומיסיטי של אסיד, סליחה, של אסיד. אבלביליות, אז אנחנו רוצים איזושהי סיבה לא ברורה שהשירותים יעבדו. אבל availability מוגדר לא כשירות עובד, אלא מוגדר כשירות עונה. זאת אומרת, ייתכן שהשירות יחזיר תשובה, יש תקלה. אנחנו מצפים למשהו הרבה יותר טריוויאלי מזה, שהוא בכלל יענה לנו. זאת אומרת, אנחנו עכשיו ניגשים לחנות ועושים קנייה, לחץ על כפתור, צ'ק אאוט. אנחנו מצפים לקבל תשובה שאומרת, הצלחת, לא הצלחת. שירות שלו, שהוא לא available, לא יחזיר לנו תשובה בכלל. אני שלחתי פרטי כרטיס אשראי למישהו, לא קיבלתי תשובה. שילמתי, לא שילמתי, מה אני אצפה לראות בסוף החודש? אז זה availability במובן שאנחנו מדברים עליו כאן. כמעט הרווחתי זה, טלפון. ופרטישן טולרנס, שזה מה שאנחנו הרבה פעמים שומעים עליו כ-split brain, זה בעצם המצב שבו יש בעיה שרכיבים לא מתקשרים אחד עם השני. הדמות הכי קלאסית הלך נטוורק קייבל. זה לא קורה הרבה, לפעמים מגיע טרקטור ועושה את זה, אבל זה לא קורה הרבה. אבל נקודה חשובה היא שפרטישן הוא אקוויוולנטי לתקלה שלח פרוסס או שלח שרת. אי אפשר להבדיל בין שני הדברים האלה. שרת שלא עונה, אנחנו לא יודעים אם הוא לא עונה בגלל שלי תקשורת אליו או בגלל שהפרוסס בצד השני מת. אז מבחינת מי שננסה להגשת אליו, זו אותה בעיה. מהרגע שאנחנו מתחילים להציג תוכנה לכמה הוסטים, אנחנו צריכים partition tolerance. ועולה השאלה, האם באמת partition זה בעיה אמיתית? בעולם האמיתי שלנו. אז פרוטוקול IP שאנחנו רצים עליו, הוא פרוטוקול אסינכרוני by definition. מותר לפרוטוקול IP להעיף פקטים, לסדר פקטים בצורה בסדרים רנדומליים, מותר לפרוטוקול IP להכפיל פקטים, מותר לו לעשות גם כן דליי של פקטים לזמן לא מוגדר. אין שום גרנטי מתי יגיע פקט ואם הוא יגיע בכלל בפרוטוקול IP. למעשה, מי שמחזיר לנו את הגרנטיז שאנחנו מכירים אותם, שהנטוורק הוא סיריאלי, הוא ליניארי, זה פרוטוקול TCP מעל IP. ולכן, פרטישן זה דבר מאוד אמיתי. ויש, זה רשימה מאוד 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 קטנה של סיבות לפרטישנס, מנטוורק קארד ספוקים וג'י-סי פאוס. ג'י-סי פאוס הוא פרטישן, כי הסרבר לא עונה. נטוורק מיינטננס, שלפעמים אתם יודעים עליו, לפעמים לא יודעים עליו, ולפעמים לא יודעים את מה ההשפעות שלו, סג פולס, קראשס, אוסטן נטוורקס, קלאוד, כשהקלאוד פרוביידר שלכם מחליט להזיז לכם VM ממקום אחד למקום אחר, או מחליט לשנות את הנטוורק טופולוגי, או לשנות את הראוטינג, או whatever. היה לנו קטע מאוד מצחיק עם אחד מהקלאוד פרוביידרס, שכל ריקווסט, אחד מאלף, אלפיים ריקווסטים, הלייטנסי שלו היה 14 שניות וקצת. עכשיו זה היה פשוט ריקווסטים, או שהם היו כמה מילי שניות, או שהוא 14 שניות וקצת. לא היה משהו באמצע. איך הצליחו לעשות את זה, אני לא יודע. אני לא יודע איך הגיעו עזוב, לא משנה, לא צריך להגיד שמות. יש published examples מכל החברות האלה, נטפליקס מפרסמים את זה, וטוויליו, ופוקריק, ואמזון, וגיטאב. אנחנו גם כן פרסמנו כמה שטויות שאנחנו עשינו, אנחנו די טובים בזה. מייקרוסופט מדברים על זה באחד המחקרים שהם עשו. שימו לב למספרים. failure rate של 5.2 devices ביום, ממוצע, ו-40 לינקים ביום. 59,000 פקטים שולחים לאיבוד. נטוורק גם שאוסיף רדנדנסים, שאמרו שיש לנו שני מסלולים בין כל שני דווייסים ברשת, אז הם שיפרו את הרלייביליות של הרשת רק ב-42%, בזה שהם הכפילו את כל היכולות של העברת תעבורה ממקום למקום. אז בעצם, פרטישנס הם דבר מאוד אמיתי, והם קורים, והם מאוד כואבים כשהם קורים. אז אם אני מקווה שעד עכשיו אני צריך לשכנע אתכם שיש כאן משהו במשחק, אז אני רוצה קצת לנסות לתת לכם את הוכחה של הקאפ תיאורים, לא במתמטיקה, כי ואני לא רוצה שכולם כאן ברחו לי, אלא בצורה שתיתן לכם קצת את הסיבה למה בעצם זה קורה. מה גורם לבעיה הזאת?
ואם ניקח מערכת דיסטריבוטית הכי פשוטה בעולם, רק שני הוסטים, נשים על הוסט אחד, איזשהו תוכנה שכותבת דאטה, על הוסט שני תוכנה שקורא דאטה, ויש לנו איזשהו דאטאבייס שאנחנו עושים רפליקציה של דאטה ביניהם. זאת אומרת, יש לנו איזשהו ערך, נקרא לו V0, של דאטה, ש-A כותב ו-B קורא. כל עוד הכל תקין, זאת אומרת, אין תקלות, אנחנו יכולים, A יכול לרשום לנו את הערך לדאטה, יהיה רפליקציה, B יקרא את הערך הנכון. אנחנו מצפים לראות את הדבר הזה, אנחנו רואים אותו הרבה מאוד פעמים. ב-Rainy Day סנריו, אם ההודעה הזאת כאן לא מגיעה, זאת אומרת, הרפליקציה לא נעשית, מה שיקרה ש-B יקרא את הערך הלא נכון. הוא יקרא את הערך של V1. בצחה, את V0, למרות שזה כאן כתב, ערך חדש. הוא יקרא את הערך הישן. ואפילו הבחור כאן, ההוסט הזה אפילו לא ידע מזה. לא בטוח שהוא יוכל לדעת מה הדבר הזה. עכשיו, אתם יכולים לבוא להגיד, טוב, אמרנו, בוא נעשה כאן משהו שהוא יהיה איזשהו durable messaging. עושים איזשהו active MQ. בוא עושים 5 active MQs. או, לא יודע, כל MQ אחר שבא לכם. אם הנטוורק כאן לא עובד, או שזה קרס, ההודעה לא תגיע. אם זה קרס, מצבנו טוב, כי כאן מי לא יצליח לקרוא. אבל אם ההודעה לא עברה, או אם יש לי כאן מערכת שהיה לי available, אבל ההודעה לא עברה, אני אקרא כאן את הערך הישן. תחשבו שכאן כתבתי, קניתי ספר, כאן אני קורא, אם יש לי ספר במלאי. אז מה אני יכול לעשות? במקום אסיסטנטיות, בואו נחכה, אני כותב. זאת אומרת, בשלב שאני כותב את ההודעה, אני אחכה עד שאני אצליח להעתיק אותה, להעביר אותה גם כן להוסט השני. אבל במידה ויש תקלה, הבאתי availability. עכשיו פעולת הכתיבה כאן תלויה בזה של עובדה שזה קיים ושהנטוור כאן קיים. וזה הטרייד-אוף בין availability לבין consistentיות בצורה הכי הכי פשוטה של להבין. בעצם בקו תיאורי. ואז בעצם זאת תהיה שאלה המעניינת. אז תכלס, מה עושים? מה שאני אנסה להגיע עכשיו, זה צריך לדבר על מה עשו עם זה גם כן בפרוביידרים של דאטאבייסים קיימים ואיך הם מתנהגים תחת פרטישנס וגם כן קצת פרטיזס. עד לנקודה הזאת אגב, יש שאלות עד לכאן או נתחיל לראות דברים יותר מעניינים. אז בעולם האמיתי וזו נקודה שהיא מאוד מהותית. קאפ תיאורי אומר בעצם, יש לנו 3 גרנטיז, יכולים לבחור רק 2 מתוכם. Availability of partition tolerance, consistency of partition tolerance. תיאורטית אפשר לטעון availability וקונסיסטנטיות ונוותר על partition tolerance. כי זה גם כן אופציה שקיימת שם. אבל בשביל שיהיה לנו מערכת שהיא מוותרת על partition tolerance, אנחנו צריכים מערכת רשת שלעולם לא מעיפה messages, והוסטים של העולם לא, אין בהם תקלות. עדיין אין לנו מערכת כזאת בעולם, לצערנו. ולכן זה לא פרקטי. אי אפשר לנו מערכת שהיא מה שהיא בעצם AC, שהיא available and consistent. אז לכן אנחנו צריכים לבחור במערכת שהיא consistentית over availability, או available over consistency, או לא זה ולא זה. זאת אומרת, או שהיא תהיה availability, אם אנחנו יצאנו מהוסט אחד, או נבחר ב-availability, או consistentיות, או גם לא זה ולא זה. שזה גם לגיטימי. אבל קאפ תיאורים הוא לוקלי. לוקלי לאופרציה. הוא לא גלובלי. זאת אומרת, אנחנו בהחלט בהחלט סביר לבוא להגיד, האופרציה של הוספת אייטם לקארט, צריכה להיות available. האופרציה של הצ'קאוט צריכה להיות consistent. וזה יכול להיות במערכת אחת. את הטרייד-אוף וההחלטה הזאת נעשית פר אופרציה, ולא ברמה הגלובלית של כל המערכת שלנו. קצת מסבך את הדיזיין, קצת, מצד אחד יש לנו הרבה יותר אפשרות של דיזיין, הרבה יותר משחקים שיכולים לעשות בין גרנטיז ובין מגבלות. מצד שני, קצת מסבך אותנו, פתאום צריך להתחיל לחשוב על הדברים האלה. כן. אבל נסתכל על דוגמאות. יש בחור מאוד נחמד בשם קייל קינגסברי, שהבחור הזה בסופי שבוע שלו, בזמנו החופשי, בזמן שאנשים הולכים לטייל עם הילדים ולראות טלוויזיה ולקרוא ספרים, הוא מתקין מחשבים. מתקין בדרך כלל 5 מחשבים, מתקין איזשהו מערכת דייטאבייס או מערכת דיסטריביוטד, ומתחיל להריץ עליהם אלגוריתמס, ואז חותך את הרשת ורואה מה קורה. זה התענוג שלו. שלח לבלוג, נקרא fear.com,
שם הפרסומים של כמה וכמה וכמה use cases, הולך להציג שניים מהם. שזה להראות קצת דוגמאות איך הדברים נראים בעולם האמיתי ואיך הדברים מתפרקים או לא מתפרקים. זה מאוד דומה, דרך אגב. רק על דאטאבייסים. אז בואו נתחיל מערכת דיסטריביוטד הראשונה שלנו. פוסטגרס. פוסטגרס זה דאטאבייס קלאסי, SQL קלאסי, ולמעשה מה שאני יכול להגיד עליו, תקף לכל הדאטאבייסים ה-SQLים הרגילים שלנו, מאורקל, MySQL וכל מה שבאמצע. ואמנם אנחנו רגילים לחשוב על זה כמערכת שהיא מערכת ECP, למעשה, אנחנו מנסים לחשוב על זה כמערכת שהיא, היא לא מערכת A, היא לא availability, לא מערכת available, כי יש לנו ראש אחד בדרך כלל. מוכתים עם דאטאבייס, או שהמאוסט של הדאטאבייס עובד, או שהוא נפל, אין לנו availability. יש פתרונות של highly available, של לשים של, בחלק מהוונדורים של שני דאטאבייסים, או אפליקציה ביניהם, ופתרון שהם קוראים לו highly available, צריך אבל לבחון אותו גם כן, ויש בזה גם כן מורכבויות שאנחנו נגיע לדוגמאות שדומות אליהם בהמשך עוד מעט. בדאטאבייס הבא. אבל, אנחנו צריכים לזכור כאן נקודה. במערכת שלנו, יש גם כן קליינטים. ייתכן שהסטייט בין הסרבר לבין הקליינט לא יהיה קונסיסטנטי. זאת אומרת, הקליינט שמדברים בדאטאבייס, זה כבר ברגע שחשף אותו למשוואה, אנחנו מערכת שהיא דיסטריביוטד. האם מערכת הדיסטריביוטד הזאת המלאה היא קונסיסטנט, ולא המשרת אחד שמריץ את הדאטאבייס עצמו. הוא עצמו הוא יהיה קונסיסטנטי, כי הוא יש לו אסיד גרנטיז. המקור שאתם חברים את העירייה באמת. אז כאן נכנס למשחק. אני מוכן להתערב לך שאין מצב שההקלטה ממשיכה. אין לו דורביליות, אתה מתכוון. הרבה מאוד הרגל מעבודה עם פאורפוינט, ולכן זה עובד עם פאורפוינט, אבל... אוקיי. אז הפרוטוקול של פוסטגרס לקומיט, זה מה שנקרא ה-2PC קומיט, שבעצם הקליינט אומר, אני רוצה לעשות קומיט לטרנזקציה, הולכים לשרת, שרים לו בעצם מסאג' בוא נעשה קומיט, השרת עושה את הבדיקות שלו, כותב את הטרנזקציה, בהנחה שהוא מחליט לעשות לה אוקיי, או מחליט לעשות רולבק, ומחזיר מסאג' חזרה לקליינט של... קומיט הצליח או רולבק לא הצלחנו. עד כאן הכל סבבה. מה קורה עם המסאג' הזה של ה-acknowledge חזרה נופל בדרך ולא מגיע לקליינט? מה הקליינט יודע בעצם על המצב? הטרנזקציה הצליחה או לא הצליחה? לא יודע. זה TCP סוג של מבטיח לך את זה, כאילו... חלכתי את הקבל. ומה אז? אתה צריך גם לדעת על TCP. TCP צריך להגיד לך... הלך קונקשן. יפה, הלך לי הקונקשן לדאטאבייס, קיבלתי נטוורק ארור. אתה יודע... הטרנזקציה התבצעה או לא התבצעה? הקליינט יודע ש... אני לא יודע. אבל אתה יודע שאתה לא יודע. אני קיבלתי שגיאה בקליינט, אבל אני לא יודע מה קרה. וזה הנקודה. עכשיו, מה שיקרה הקליינט, בגלל TCP, הקליינט יחכה עד שבעצם... עד שבעצם או שיכנס לדדלוק, או שיחכה עד טיימאוט של TCP. טיימאוט של TCP, כשאתה חותך קבל, יכול להגיע לשתי דקות. מתחושה קונפיגורציות הבסיסיות, הדפולטיות, משהו כמו שתי דקות למצוא שהלך קונקשן TCP. אתה תחכה איזה כמה דקות, אחרי כמה דקות תקבל socket timeout, ובינתיים אתה לא יודע אם הטרנזקציה בוצעה או לא בוצעה. האם מישהו קנה את הספר או לא קנה את הספר? זאת אומרת, מרגע של לקוח עכשיו שאתה רוצה להציג לו דף או לתת לו תשובה, תחשוב שהקליינט הזה לצורך העניין זה הכספומט שלך, שמוציא לך אמור להוציא לך עכשיו כסף. האם החשבון בנק רשם שירד הכסף, אבל צריך לתת כסף או לא? ומדמייכת כאן, התקבלנו כאן בעד קונסיסטנטיות. אז אותו קייל הריץ בעצם טסט, בוא ננסה את הדבר הזה. נתקין פוסטגרס, ניקח 5 קליינטים שיעבדו עם הפוסטגרס הזה, נתחיל להריץ איזשהו אלגוריתם, ובשלב מסוים נחתוך את הרשת. עשה 1,000 פעולות, מתוך 1,000 פעולות 950 קיבלו אקנולג'מנט. והאמת, הדאטה באמת היה בדאטאבייס, אבל השתי פעולות, השתי כתיבות שהצליחו, הקליינט קיבל הודעת שגיאה, של דלך לי הנטוורק. זאת אומרת, יש לנו כאן שני מקרים
שבהם הקליינט בעצם קיבל אקספשן, ואם זה המתכנת שלא היה חושב על איזה אקספשן זה, הוא היה אומר, טוב, קיבלתי אקספשן, כן, הכתיבה לא הצליחה, אבל בעצם הכתיבה כן בוצעה בדאטאבייס. ואז יש לנו כמה אפשרות להתמודד עם זה. האפשרות הרגילה, מה שאנחנו עושים, תגיד לי אם יש, מישהו עשה משהו אחר למעט לקבל את הפולס נגטיבס האלה? מישהו פעם טיפל בבעיה הזאת כאן בחדר? אז ריטראי זה דוגמה אחת, אבל זה עובד רק אם אומר פעולה שלך היא אינדפודנט. אם היא לא, אתה צריך לעשות משהו אחר. אבל אתה לא יודע, ובוצע הטרנזקציה. אז האופציה השנייה, חוץ מריטראי ב-Idempotent Operations, זה לרשום כחלק מהטרנזקציה, גם טרנזקשן ID לטבלת לוג טרנזקציות. ואז אתה רואה את הבעיה הזאת, אתה או שאתה מריץ את הטרנזקציה מחדש ומעשה את אינסרט לטבלה שבה אתה תעוף על קונסטריינט של פריימרי קי, של דופליקט קי באותה טבלה טרנזקשן IDs, בצורה כזאת, או שאני עושה קווירי מהקליינט ששואל האם הטרנזקציה בוצעה. כי אם הטרנזקציה בוצעה, יהיה לי בטבלת הלוג של הטרנזקשנס את הטרנזקציה בוצעה. אז יש את הדרכים לקבל, להתמודד עם החוסר סינכרון הזה. עכשיו, זה מתאים כמעט לכל דאטאבייס אנג'ן, הגישות האלה. עוד פעם, יכול להיות שיש דאטאבייס אנג'ן, אני חושב שלאורקל יש יכולות, יכול להיות שלאורקל ולעוד כמה מהחבר'ה היותר איי-אנד, יש יכולות להתמודד, איפה לא בטוח שלאמת יכולת להתמודד עם זה אחרת. אני מאוד מסייג את עצמי, כי זה לא, אין לנו ניסוי שבוצע להוכיח את זה. בפוסטגרס יש כאן ניסוי שמוכיח. MongoDB. אז MongoDB הוא בעצם Database Oriented, הוא Document Oriented Database, עובד בגישה של Replica Sets, זאת אומרת, יש מאסטר אחד שאני כותבים אליו, ומספר רפליקות שמקבלים את הדאטה. ברגע שהמאסטר מת מסיבה כלשהי, אחד מהרפליקות takes over, ונכנס בעצם להיות המאסטר החדש. אז כדי ככה אנחנו מרוויחים יותר רמה של availability. אנחנו יכולים להתמודד עם failure של אחד של שרת. ויש כל מיני רמות של guarantees בכתיבה ל-MongoDB, מהסינכרונוס רפליקה ועד רמות גרנטי מאוד מאוד גבוהות של לכתוב למג'וריטי של הנודס של הרפליקאץ. האם MongoDB הוא קונסיסטנט? אז הטענה שאומרת שהוא CP, שהוא קונסיסטנט ופרטישן טולרנס. זה הטענה וזה איך שהוא פרומוטד. האם הוא באמת כזה? בואו נראה. נקודה אבל אחת מהותית שצריך להכיר לגבי MongoDB. MongoDB by design יכול במקרים מאוד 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 מסוימים למחוק דאטה שנכתב ו-acknowledged. ותכף אנחנו נגיע לאיפה זה המצב הזה קורה. אז בעצם, כאשר הפריימרי שלנו הולך לאיבוד, מה בעצם קורה? מה התהליך שבעצם הולך שם? אז ה-secondaries יגלו שאין פריימרי. הם תקשרים ביניהם כל הזמן, ב-gossip protocols. ואז הם ינסו לייצר קונצנזוס לגבי מי הלידר החדש. איך מייצרים את הקונצנזוס הזה? אם הרשת נחתך, אם נפל נוד אחד, אז יש לנו פרטישן אחד עם שאר הנודים, הם ידברו ביניהם ונסו למצוא לידר חדש. אם הרשת נחתכה, כמו במקרה, כמו בדוגמה כאן, אז הקבוצה שהיא המיינורטי תזהה, הקשניים יזהו, אם המאסטר שלנו היה כאן, הוא יזהה פתאום המאסטר שהוא בתוך מיינורטי, ואז הוא יעשה עצמו יפרות סקונדרי. אחד מהחבר'ה, מהנודים במייג'ורטי גרופ, החבר'ה שמצאים במג'וריטי גרופ יעשו ביניהם את הוורטינג לזהות מי בעצם יהיה יכול להיות מאסטר. איך הם יזהו מי יהיה המאסטר? הם יסתכלו לפי אופטיים, שזה בעצם קאונטר שמזהה מי בעצם הכי מעודכן מביניהם. ואז בעצם יעשו לבחור את הנוד שהוא הכי מעודכן מבין השלישייה הזאת, שהוא יהיה עכשיו המאסטר החדש. מה קורה כשאנחנו בעצם אנחנו מחזירים את הרשת והם חוזרים לדבר ביניהם? מה שקורה באותו רגע, למעשה יש עוד פעם אלקשן של מאסטר, ואם יש דייברג'נס של דאטה, אנחנו תכף נראה מה קורה איתו. אז זה הניסוי. קלאסטר, חמישה קליינטים, חמישה אוסטים, חותכים את המשחק, את המערכת שלנו, ואחרי זה משחזרים, ומתחילים לראות מה קורה וכמה כתיבות שרדו, כמה מהדאטה שרד ומה קרה.
ברמת גרנטי הכי פשוטה, שדרגב, זה היה הדיפולט של MongoDB עד לפני כמה גרסאות, שזה נקרא Unacknowledged Write. בעצם מה שהיה הקליינט, בין הקליינט לבין המונגו, התהליך היה שהקליינט היה שולח מידע למונגו, לא היה מחכה לתשובה בכלל מהמונגו, היה אומר למתכנת, כל הכבוד, הדאטה שלך נשמר, ואפילו לא קיבל אק נטוורקים מהמונגו. זאת אומרת, אנחנו אפילו לא יודעים אם זה הגיע למונגו. אז מתוך 6,000 כתיבות, 5,700, הדרייבר אמר הכל בסדר. 3,319 הגיעו למונגו. זאת אומרת, אחרי התהליך הזה של לייצר פרטישן, להוריד פרטישן, 42% מהדאטה הלך לאיבוד. עכשיו, לא מפתיע, כן? זרקנו מידע למונגו, אפילו לא חיכינו לאקנולג' נטוורקי. מה אנחנו מצפים שיקרה? אבל למה בעצם הדאטה הלך לאיבוד? כי המאסטר הישן שלנו המשיך לקבל רייטס עד שהוא זיהה שהוא בעצם בתוך מיינורטי. עד שהוא זיהה שהוא בתוך מיינורטי, המשיך לקבל עדיין עוד רייטס. ברגע, ובינתיים, מישהו אחר כבר הבין שהוא גם כן פריימרי, והתחיל לקבל רייטס. כשהורדנו את הפרטישן, יש לנו קונפליקט. יש לנו שני מונגוז שהם התקדמו, ואחד התקדם לכיוון אחד עם כמה רייטס, אחד התקדם לכיוון אחר עם יותר רייטס. עושים השוואה ביניהם, רואים מי יש לו את האוף טיים היותר גבוה, ולשני עושים ריברט עד לנקודה הקומון האחרונה. ואת כל הכתיבות שהיו לאחר הנקודה הזאת, הם למעשה נמחקים מהדאטאבייס, נשפחים לאיזה לוג שנמצא בצד, שגם כן מהניסיון שקייל היה איתו, לא תמיד היה שם ולא תמיד היה זמין, ותתמודדו עם המצב הזה. זה לא פר אייטם? כאילו זה לא יכול להיות פר אייטם? עוד פעם, זה כמובן, זה פר כתיבה. אני לא יודע מה הגרנולריות בדיוק, אם זה פר אייטם או פר דאטה. אני חושב נדמה לי שבמונגו זה דווקא, זה לא פר אייטם, זה פר הדאטאבייס, נדמה לי. וזה גם כן, נדמה לי שגם כן מניסיון שהיה לנו את שאלה, היה אצלנו בוויקס עם דברים, בעיה דומה, גם כן היה. אבל עוד פעם, אני מאוד נזהר כאן. אז בואו נראה, אם אנחנו מעלים את רמות הגרנטיז, מה קורה? אז יש מה שנקרא היום ה-acknowledged או ה-safe, זה הדיפולט היום. זה אומר שהשרת מונגו שלנו מחזיר רק חזרה לקליינט שאומר, ביצעתי את הכתיבה. בצלחון, כתבתי לדיסק אצלי. כמו שאתם יכולים לראות את המספר, זה עדיין 37% data loss. למה? כי אין כאן שום גרנטי של רפליקציה של הדאטה. זה רק גרנטי שהדאטה נחשם באותו נוד אחד. בואו נעלה רמת דרוביליות. רפליקה סייף או רפליקה אקנולג'ד. רפליקה סייף, מה שאומר במונגו, שהדאטה יירשם בשני נודים. שני נודים זה הנוד המאסטר ועוד אחד. זאת אומרת, רק כשזה הגיע לאחד מהסקנדריז, הקליינט שלנו מקבל את האקנולג'. אבל חלק את הרשת שלנו מ-5 ל-2 ו-3. 2, שיש עדיין, זה עדיין, אנחנו ברפליקה סייף ב-2. ועובדה שקיבלנו כאן 33% data loss עדיין. כי עדיין המיינורטי היה בו מספיק נודים כדי שהרפליקה סייף יעבוד. במונגו מג'ורטי, בעצם הוא מחכה עם הקנולג' עד שנרשם, בין הפריים לסקונדרס נרשם למייג'ורטי של הנודס. במקרה שלנו זה יש 3 נודים. אז במקרה הזה אפשר לראות שהסטטיסטיקות פתאום נראות סיין. שני acknowledged rights lost, 3 unacknowledged rights found. זה אותה הבעיה שראינו עם הפוסטגרס. הלך קונקשן לקונקשן, תוך כדי תהליך הכתיבה. בעצם, המונגו השלים את תהליך הכתיבה, בצורה תקינה לחלוטין, אבל הקליינט כבר לא יוכל לקבל את ה-acknowledged של הכתיבה הזאת. אז זה בעצם ה-false negative שראינו. השני acknowledged rights lost, המקרה הזה, היינו מצפים שזה לא יהיה. למה זה כן קרה? כי אנחנו עכשיו אמורים לכתוב למייג'ורטי. איך זה כן קרה? מסתבר שהיה באג במונגו, בגרסאות ישנות, שהוא היה רואה Network Failure כ-Successful Replica. כן, הוא היה מאוד אופטימי. אבל תקנו את זה. תוקן, לא יודע אם זה ב-243 או 244. אז זה תוקן. איך אני מוזמן? עד 20 דקות, נכון? אז טייקוויי לגבי MongoDB, או שאתם מקבלים את זה שבמצבים של פרטישנינג אתם יכולים לאבד דאטה,
או שתכתבו ב-Right Concern Majority. אתם תכתבו ב-Right Concern Majority, אתם תאבדו הרבה מה-Performance Benefits שמונגו נותן לכם. וזה בסדר, שני המקרים בסדר, תלוי במה השימוש שאתם עושים בכלי. ה-Data Loss שאתם מדברים עליו כאן במונגו, הערכה שלי בזריקת אצבע, זה יקרה לכם פעם, פעמיים, שלוש, אולי חמש פעמים בשנה, אבל תאבדו הרבה דאטה באותם מקרים. אכפת לכם, your choice. אבל זה המשחקים, עוד פעם. קאפ תיאורים, זה המצב בו. זה המשחקים שעושים בו, זה הטרייד-אופים. בעצם הייתה פה, לא היום ממש השוואה, וזה היה תפוחים ותפוזים, כי כשהסתכלת על הפוסטגרס, הסתכלת על מאסטר בודד. אם תרצה לעבוד עם פוסטגרס מבוזר, עם גרופ קומיוניקיישן, גלרה, למאסטר, אתה תתקל באותה בעיה. ברור. מערכת של דאטאבייס SQL פלוס רפליקות, זה אותה בעיה בדיוק, ולמעשה מה שאנחנו רואים כאן זה הדוגמה, הצורה שבהם, שבה MongoDB מנהל את הרפליקה והרפליקה סטס, זה סך הכל אוטומציה למה שהיינו עושים בדאטאבייס SQL בצורה ידנית. וההחלטות של הרפליקה סינכרוני, אסינכרוני, בדאטאבייסים שמאפשרים לעשות את ההחלטות האלה, זה אותן החלטות. MongoDB נותן את ההחלטה הזאת לידי המתכנת שכותב את ה-Write Operation ספציפי, וזו לא החלטה של ה-SysAdmin בצורה גלובלית. אבל זה פקג'ין אחר של אותו דבר. ולהגמר יותר נכון, זה לא משנה בכלל. זה תלוי פר מקרה. אני חושב שהמקרה, מקרה שאני חייב, אני לא אכנס אליו כרגע, זה המקרים של הדאטאבייסים שיש להם כמה ראשי כתיבה. זאת אומרת, עושה את זה קסנדרה, עושה את זה ריאק. זה דומה ל-Replication Factor של קסנדרה. כן ולא, יש בזה, יש הבדלים, שם יש עוד וקטור קלוקס ועוד אלמנטים שכאן הם לא, הם לא מצורה אחרת. זה נותן כאילו שבקסנדרה יש יותר גמישות לזה. אבל אם כבר נתחלנו לדבר על זה, קייל בדק גם את כל הכלים האלה. עכשיו שימו לב שזוקיפר וקפקא הם בכלל לא דאטאבייסים, הם מערכות דיסטריביוטד. פשוט מערכות דיסטריביוטד. קצת לתת לכם קצת בראייה של איך הדברים יצאו, זה יצא יותר גרוע ממונגו. זה יצא מצב מאוד טוב מהבדיקה שלו, זה יצא מצב בסדר, זה יצא צולע, זה יצא מאוד צולע, וריאק יצא טוב, למרות שבאחד מיוז קייסים הוא הגיע ל-97% דאטה לוס. זה יודע. אבל אם הוא תמיד הגיע לזה, אז פחות יש קוסיסטנטי. יפה, כן. אתה יכול לבחור בריאק, או לאבד הכל, או לא לאבד. הקיצר, שווה לקרוא את הדברים האלה, אני יכול לעשות לך, אפשר לעשות את זה בטח עוד איזה יומיים של הרצאות על כל אחד מהמקרים והבדיקות והאלמנטים. הוא בדק את Elasticsearch? עוד לא. דבר איתו, אבל הוא בטוח יעשה את זה. יש לו איזה סוף שבוע פנוי, אני חושב, שבוע הבא. היה טיול משפחות, לא סוף שבוע. אבל אני רוצה לקרוא אתכם קצת לכמה דברים. אז אוקיי, מה שאני מקווה שעד עכשיו הצלחתי לזה, להעביר, זה שוכרים בעולם של טרייד-אופס. הסיבה שמונגו-דיבי עובד ככה, ופוסטגרס דאטאבייסים סקיילים עובדים אחרת, וקסנדרה כנראה עובדים בצורה אחרת, בסוף זה הכל underlying, אותו קאפ תיאורים, ואותם המגבלות שהוא נותן לנו, ואנחנו מחליטים איך לעשות את הטרייד-אופס, ולהתמודד עם אותם בעיות בצורות שונות. אז בואו ננסה להסתכל קצת סט כלים, או קצת מונחים שאיתם מתמודדים עם בעיות שהקאפ תיאורים מייצר לנו. שמעתם על immutable data? Immutable data זה רעיון מעולה. כי אם הדאטה שלי הוא immutable, זאת אומרת, אני לא מעדכן דאטה, צריך להבין משהו לגבי עדכון דאטה. פעולת update בדאטאבייס היא פעולת delete. היא פעולה הרסנית, היא קודם כל מוחקת דאטה ישן. אי אפשר לשחזר אותה. בדיוק כמו שדלית אי אפשר לשחזר. אם הדאטה שלי הוא immutable, זאת אומרת שאני לא אאבד דאטה. בעיות של רוורטים אחורה וכדומה, אני יכול להתמודד איתם. אז לא צריך לא updates ולא deletes. אני לא צריך לעשות merge של data, כי הדאטה תמיד שם, כל האלמנטים של הדאטה. כל ההיסטוריה תהיה תמיד. הרבה יותר קל לעשות רפליקציה. הרבה יותר קל לטפל באלמנטים שניהול הדיסק וניהול הפיילים וניהול פייג'ים וניהול זיכרון. מצד שני, אני אגיד לפני זה עוד דבר. מה שמיוטיוב דאטה מאפשר לעשות זה לפתור הרבה מהבעיות שגרמות להרבה מהטרייד-אופס הקשים שאנחנו רואים בדאטאבייסים בכל אחד מהכלים, קסנדרה, ריאק, מונגו-דיבי וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אבל גם כן אם אתם חושבים שהדאטה שלכם היא מיוטיובל ותשתמשו בכלים האלה, הכלי לא יודע.
הוא גם React, גם Cassandra, גם MongoDB, גם SQL Server, או Call, או Postgres, או MySQL, בנויים לטפל בדאטה שהוא מיוטבל. לכן הם מניחים שדאטה שלכם הוא מיוטבל, ולכן הם עשו את ההחלטות דיזיין שלהם לפי דאטה שהוא מיוטבל. שהוא מיוטבל דאטה. מה שאומר שגם אם אתם מתכוונים שדאטה שלכם הוא יהיה אימיוטבל, אתם לא הרווחתם מזה שום דבר. אלא אם כן מישהו יבנה אנג'ן שבנוי להשתמש באמת בתכונות של אימיוטבל דאטה. אז זה דבר אחד לגבי אימיוטבל דאטה. דבר שני, האם אתם יכולים למדל באמת את העולם אך ורק על די אימיוטבל דאטה? איך הם מדלים אינבנטורי על די אימיוטבל דאטה? מה זה אומר בעצם? מניח שאפשר, אפשר לעשות הכל בסופו של יום, אבל זה יותר קשה. Indemnified Operations, מה שהם עוזרים לנו, קודם כל ההגדרה זה אופרציה שאם אני אפעיל אותה פעמיים, אני אקבל את התוצאה כאילו הפעלתי אותה פעם אחת. זה ההגדרה. היתרון, תמיד אני יכול לעשות ריטראי לאופרציה. אז במקרה של פולט אני עושה ריטראי. מאוד עזר לי. אבל זה באמת, לא באמת עזר, כי זה לא עוזר לנו לא עם קונסיסטנטיות, לא אבלביליות ולא פרטישן טולרנס. לא באמת. כי אם יש לי פרטישן, ואני לא יכול להגיע לצד השני, לא עזר כמה ריטראי שאני אעשה. עדיין לא צריך להגיע. אז הוא לא עוזר לי לפתור בעיות שהקאפ תיאורים מעלה. זה רעיון מאוד טוב, ומאוד כדאי לעשות דיזיין למערכת ככה בגלל שזה מאוד מעלה לנו את ה-fault tolerance של המערכת. אבל זה לא עוזר לנו לפתור את הבעיות שאנחנו מדברים עליהם כרגע. גם הספליט טריין, מתחדש הקשר, במקום להצטרך לעשות דרופ לדברים, אתה יכול לעשות ריטראי, אלא לא. זה לא מדויק מה שאתה אומר. זה, או זה יכול לעזור לך, אבל קודם כל, באותה נקודה, כל עוד יש לך את הספליט בריין, אתה כבר לא קונסיסטנטי, באותו זמן של הספליט בריין. ודבר שני, יש הקשר, רעיון אחד עכשיו עושה מרג' לשני צדדים, לשמאל וימין, שכל אחד קיבל את הפייטים שלו. עכשיו, אם אתה יכול להריץ את האופרשן לוג לפי הסדר, תחת תנאים של אידמפוטנציה, אתה יכול לקבל, יש מצב, יש לך סיכוי יותר גבוה, להגיע ל... השאלה אם אידמפוטנציה באמת מאפשר, באמת, כשאתה בונה מערכת שהיא אידמפוטנט, האם אתה באמת מונה אותה גם שאתה יכול להחליף את סדר פעולות. כי יתכן שיש לך תלויות בזמן, תלויות בסדר ותלויות בעוד אלמנטים. זה כל דבר הוריסטיקות, אין אלגוריתם אבסולוטי לפתרון הספליבן, אבל יש לך הרבה יותר, יש הוריסטיקות הרבה יותר חזקות ברגע שהפעולות הן אידמפוטנטיות. לכן זה יכול לעזור לך, אבל זה לא פותח את הבעיה בפני עצמו. עכשיו, זה כלי חשוב. זה כלי כן שכן מעניין לעשות אותו, וכן נכון למדל מערכת כאינדמפוטנט, ככל שאתה יכול. אבל זה בפני עצמו לא פותח את הבעיות שקאפ תיאורים מייצר לך. אחד, יש את המונח שנקרא בייס. בייס זה אקרונים ששמו אותו שיהיה פחות או יותר מול אסיד. יש את האסיד של הדאטאבייסים הקלאסיים, יש את הבייס של ה-NoSQL ועולם החדש, וזה ההפך, כל מה שאסיד הוא לא זה בייס. עכשיו, שני הראשי תיבות האלה הם די לא ברורים ולא בדיוק מדויקים ולא מוגדרים היטב, אבל בייס בא להגיד basically available, soft state ו-eventually consistent. מה שזה אומר, basically available, זה אומר availability, באמת, i-availability, תחת ההגדרות של cap theorem. המערכת תחזיר לכם תשובה, גם אם התשובה היא לא מה שאתם רוצים לשמוע, אבל היא תענה לכם. Soft state, זה אומר שהמערכת ברמה סטטיסטית היא קונסיסטנטית. אבל זה גם אומר, soft state, שהמערכת יכולה להשתנות, הסטייט של המערכת יכולה להשתנות בלי שום גורם חיצוני שמשפיע עליה. למה? כי המערכת היא eventually consistent. המערכת היא convergent להיות קונסיסטנטית. יש בתוכה מנגנון שמנסה להפוך אותה, להחזיר אותה להיות קונסיסטנטית כל הזמן. זאת אומרת שהוא בזמנו החופשי, בלי התערבות חיצונית, ישנה את הסטייט של המערכת. עכשיו, מה אני צריך להסתכל על הפרמטרים האלה, זה נתון, זה שווה להכיר את המונח הזה. תכלס, אני לא חושב שלא באמת יש משמעות פרקטית לבייס. Eventual consistency זה כן מאוד מעניין. אז המערכת eventually consistent שאני חושב, אחת המוצלחות ביותר שאני מכיר, שבאמת הצליחו ליישם eventual consistency model, זה גיט. למה גיט? מערכת distributed עובדת. לא משנה איזה network failures יש, אני מחובר לנטרוק, לא מחובר, אז אני עדיין יכול להמשיך לעבוד על הגיט ריפו שלי. יש לנו דרך לחזור לקונסיסטנטיות בעזרת פול אנד פוש של גיטים. כשיש קונפליקטים עושים מרג', בן אדם עושה את המרג' הזה ומחליט מה יותר נכון. אז תהיה אחלה מערכת.
האם אבל הדבר הזה באמת אפליקבל למערכות דיסטריביוטד אחרות? יש כאן נקודה, יש כאן אלמנט של בן אדם שמתערב בתהליך, שעושה את המרג'. עכשיו, שלה, מה עושים במערכות אחרות שבהן אין לנו בן אדם, שרוצים זה אוטומטי? ועוד דבר, איך אנחנו בעצם עושים tracking history ומבינים קונפליקטים? יש כאן כמה שלושה זה מעלה. דרך אגב, יש הרבה מאוד אנשים שאומרים בעולם מערכות eventually consistent, מערכות שהן באמת eventually consistent, שהן באמת high grade ברמה שגיט הגיע אליו, פחות. זה משמש לנו הרבה מאוד כבאזוורד מרקט ווייז. וקטור קלוקס זה בעצם דרך שלנו לזהות עדכונים שנעשים על ידי כמה גורמים במקביל ולהבין בעצם מה המצב שלנו. וקטור קלוקס בפני עצמם לא פותרים בעיית מרג' אבל מאפשרים לנו לדעת איפה אנחנו צריכים לעשות מרג'. זה מאוד מזכיר את ה... בגיט יש את האופציה, שכחתי את השם שלה, שאם בן אדם אחד עשה שינויים ואני חושב הוא מושך ממנו, אז גיט בעצם יודע להריץ את השינויים שלו בלי לעשות באמת מרג' אלא יש לזה לא ריבייס, את הפאסט פורוורד. לא, זה אם אתה... זה רק אם לא היו שינויים. רק אם לא היו שינויים, בדיוק. אם לא היה שינויים. הוא יכול לראות שיש כאן שני מצבים שכאן לא היה שינויים וכאן היה שזה יותר מתקדם מזה ולעשות את הפאסט פורוורד. וקטור קלוקס מאפשרים לעשות את זה בעצם. הם לא מאפשרים לפתור את המרג' בפני עצמו. שאיך וקטור קלוקס עובדים, יש כמה פלייבורס, צריך לא... אחד הפלייבורס אבל אומר שלכל ראש, לכל ראש בעצם המערכת שכותב, יש קלוק שלו פרטי. אם זה כותב, ה-P0 כותב ורושם אצלו מעלה את 1, גרסה 1 אצלו. כאשר עושים אותו עדכון, הוא מעלה אצלו את גרסה 2. כשהוא שולח עדכון למישהו אחר, הוא שולח את זה, וזה גם כן מעדכן את הקלוק שלו. ובכל עדכון, כל מסאג' ביניהם וכל עדכון אצל כל אחד מהחברים, כל אחד מהחברים מעדכן את הקלוק שלו, וכששולח ומתעדכן מהקלוקים של האחרים. מה שזה מאפשר זה לדעת באמת, כשאני מקבל, כשאני רואה עדכון מגורם אחר, שמישהו אחר ביצע אותו, לדעת אם העדכון הזה בוצע תוך שראו כבר את העדכון האחרון שלי, או שכבר יש לי כאן מקרה של divergence. ואז יכול, גם יכול לדעת בעצם מהו ה-common point in history שבעצם בו נוצר ה-divergence. איזה רמה הוא עושה את הקובץ? ברמה של קובץ? ברמה של data item. מה זה data item? זה תלוי מה, במה אתה עובד. עכשיו יש גם כן, אני גם, יש גם כן כמה וריאציות בצורה שמיישמים וקטור קלוקס וזה פעם, זה פחות משנה, משני העיקרון. מה עושים עם הדבר הזה בעצם? זה יכול לשמש באמת ל-eventual consistency, כי אז בעצם, ב-eventual consistency system אנחנו מצפים שהדאטה יהיה divergent, מצפים שהדאטה שלנו ילך לאיבוד, לא ילך לאיבוד אלא יתפצל. אנחנו מנסים לצמצם את הזמן הזה, אז אנחנו צריכים לזהות באמת איך אנחנו עושים את המרג'ין חזרה ואת ה-fast forwards בהינתן, ואז הרבה פעמים במערכות שהן eventually consistent יהיה סוג של vector clocks. דרך אגב, ההיסטוריה בגיט, הפול היסטורי בגיט זה סוג של וקטור קלוק, פשוט הוא מאוד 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 ורבוז. ההאשים, הטרי. בדרך כלל מערכת שוונצ'י קונסיסטנט יהיה איזשהו אלגוריתם גוזיפ כזה או אחר שיחזיר את המערכת לתור לסינכרון. או שיעבדו עם טיימסטמפס או וקטור קלוקס טיימסטמפס. יש מערכות שפשוט בוחרות את הערך האחרון שנרשם הכי חדש ומוחקות את הישנים. קסנדרה היא מישהו ששמע על המערכת הזאת פעם. יש מערכות שבהן מנסים למצוא לסטורים טיפה יותר חכמים. יש, לא יודע אם קסנדרה יש וקטור קלוקס, אבל עדיין היא בוחרת האחרון. מי יש שם, אני לא בטוח אם שם אופציה משהו יותר חכם. אין וקטור קלוקס? אז בכלל, אוקיי. ריאק, אני יודע שיש וקטור קלוקס, והוא מאפשר או לבחור את האחרון, את היותר חדש, או לתת פונקציית מרג' קאסטום. שבעצם מקבל את שני הגרסאות ואני בוחר מה, ואני עושה את המרג' בעצמי פר ביזנס ליין. ויש מה שנקרא CRDTs. CRDTs זה אקרונם שלא כל כך החליטו לגבי מהו, אם זה Commutative Replicated Data Types או Conflict Free Replicated Data Types. אני יותר מאמין לראשון. השני נשמע לי כמו מישהו שכתב בלוג וניסה להבין לבד מה הראשי תיבות. הם בעצם data types distributed by definition שבנויים למולטי ראשים שכותבים, בנויים לסקייל מאוד גדול, ובעצם ההגדרה שלהם הם לא לגמרי קונסיסטנטים. הם מספיק קונסיסטנטים לפרובלם את אנד. יש כמה, אין הרבה כאלה, יש כמה שהם מפורסמים, אפשר לקרוא להם.
ג'י קאונטר זה קאונטר שסופר קדימה, רק קדימה, אין בו לספור אחורה. שבעצם זה קאונטר שבנוי בתוכו עם מעין וקטור קלוק. מעולה לספור אנליטיקס של ווב פייג'ס, כי אתה יכול שהספירה, הרשייק ספירה אליך כמה שאתה רוצה. כשאתה קורא, אתה קורא ערך שהוא יהיה כמעט קונסיסטנטי, יהיה לך איזושהי שגיאה מסוימת. PN קאונטר זה למעשה שני קאונטרים צמודים, שאחד סופר את הפלוסים, אחד סופר את המינוסים. G-Set זה סט שבשאר רק להוסיף אליו אייטמס. P2P-Set זה סט שאפשר להוסיף אליו אייטמס או להוריד ממנו אייטמס, אבל אי אפשר להוסיף מחדש אייטם אחרי שהוספנו אותו והורדנו אותו, כי זה למעשה זה שני G-Sets צמודים. OR-Set זה בעצם משמש ל-Social Graphs ו-Shopping Graph ו-Shopping Carts. הוא בעצם סט ששומר את האופרציות הוספה והורדה ולא את האייטמס. וגם אותם הוא מעביר בגוסיפ בין האלמנטים. זה פחות, אפשר לראות כאן פחות יותר דוגמה של איך הדבר הזה מתנהג. מי שרוצה יכול להסביר לו את זה יותר לעומק. יש שם כן קצת גרפים, אבל אין יותר מדי דברים. זה לא באמת מחליף לנו טבלה של דאטאבייס ב-CRDTs. זה לא אותו סקייל של עבודה. איך גרף יכול להיות CRDT? כי גרף, מה זה גרף בעצם? גרף זה edges ו-nodes. זה סט, זה בעצם גרף מתואר במתמטיקה כשני סטים. סט של edges וסט של nodes. אז אתה יכול, כבר מהרגע שיש לך סט, אובייקטים של סט, אתה יכול לבנות מתוך זה אובייקטים של גרף. על ידי שאתה מחבר, לצורך העניין אתה יכול לקחת שני g-sets, אחד ל-edge ואחד ל-nodes, קיבלת כבר גרף שאתה רק יכול להוסיף אליו קשתות. מגבלות, כן, לא כל גרף. זה, שים לב שגם כן הסטים כאן הם מגבלות. וגם כן הקריאה היא מגבלות, כי עכשיו, כשאני הולך לקרוא מאחד הנודים, בכל CRDTs, אז כשאתה קורא מאחד הנודים, הנוד יודע להגיד לך בצורה מדויקת את מה שנכתב אצלו, אבל הוא יודע לתת לך שהוא, עד כמה שהוא מעודכן מהנודים האחרים במה שנכתב אצלם. זאת אומרת, לתת לך תמונה שהיא לא לגמרי קונסיסטנטית. לדוגמה, במקרה, את המקרה כאן, אני רואה שכאן, גם הגיעו כן לתמונה קונסיסטנטית, אבל לא תמיד התמונה תהיה קונסיסטנט לחלוטין. וצריך להבין את זה, זה עוד פעם. CRDT הוא דאטה טייפ שהוא eventually consistent, הוא לא consistent. פשוט לקחו את הבנייה שלה לפתרון eventually consistent, ועשו לה, בוא נעשה לה packaging במה שאנחנו יכולים להבין כבני אדם בצורה פשוטה יחסית. עוד פאטרן ששווה להכיר, שהוא eventually consistent. בדרך כלל דרב לא רואים את זה בפאטרנים של eventually consistent, אבל זה הפאטרן של CQRS. CQRS זה פאטרן של בכלל מדברים עליו על צורת כתיבה וקריאה ובניית מערכות, שבה אנחנו כותבים דיפים, או אנחנו כותבים commands, או כותבים אבנטים של שינוי. מה שאומר שהדאטה שנרשם כאן הוא immutable. כי תמיד רושמים רק שינוי, הוספנו אייטם או הורדנו אייטם. קנינו אחד, הורדנו אחד. לכן את הדאטה הזה גם אי אפשר לעשות לו query. אי אפשר להציג אותו בעצם באפליקציה אופרטיבית. ואז יש תהליך הסינכרוני שמייצר מזה views של יש לך כרגע ארבעה אייטמס באינבנטורי. והquery זה קריאה נעשית מפה על ידי snapshot objects. את ה-snapshot objects תמיד אפשר לייצר מחדש. אפשר למחוק את כל האלמנטים ולייצר אותו מחדש מתי שאנחנו רוצים, כי יש לי כאן את כל המאסטר דאטה. הנקודה היא שהדבר הזה הוא eventually consistent. הוא לא קונסיסטנטי לחלוטין. זה עוד דוגמה לפתרון כזה. הוא מנהל גרסאות בעצם. בעצם הגדרה, לא שדעת שלו אמיוטובל, אתה מנהל גרסאות. כן, למעשה, יש... כן. יש... זה סלייד האחרון. יש... דיבורים על זה שהצורה שהשופינג קארט של אמזון בעצם בנוי בפאטרן של CQRS, שכשבעצם אמזון עושה טראקינג בשופינג קארט של פעולות ההוספה וההורדה של האייטמס, ולא של הסטייט של הקארט. וכאשר, רק כשדבר לעשות צ'קאוט, מחשבים באמת את הקארט הקונסיסטנטי האמיתי, ויתכן שבמצב בדפים שונים, תראה גרסות שונות של הקארט שלך. עוד פעם, אני לא יודע בדיוק איך הם מיישמים את זה, כי לא מכיר את הפרטים בדיוק, אבל זה איזשהו סוג כנראה של וריאציה של משהו מהסגנון הזה. וזהו. כן. מה אתם, שאלות? רק כולם בהלם.